בוקר טוב. בשבוע שעבר נשאלה פה שאלה מאחד הלומדים, האם אל שדי זה אל שודד, כמו שרצינו להגיד שזה ככה פירש האבן עזרא, שידוד מערכות הטבע, והוא טען שזה טענה שזה נקרא סידוד. לא היה פה המקום והזמן להיכנס, אבל זה נמצא יש אתר פה של הלשון העברית, שידוד מערכות. יש שני פועלים שונים, שידוד וסידוד. יש פסוק בהושע, פרק י' ב', כן, פסוק ב', הוא כותב הנביא, הוא יערוף מזבחותם, ישודד מצבותם. הכוונה, ישודד זה העניין שזה כביכול ניצחון בכוח, כמו השודד שהוא בכוח לוקח את הדבר, כמו שהסברנו את זה בפירוש המילה אל שדי. זה בהקשר להערה של שבוע שעבר, אז נחזור על זה, שידוד ולא סידוד. כן, לסדד זה משהו אחר לגמרי, לסדד זה העניין של לפורר רגבי אדמה, מסדדה. זה סין ד' ד' וזה שין ד' ד'. היום זה כידוע היום של הפטירה של הבבא סאלי, אז נגיד משהו קטן. הבבא סאלי פעם בעניין של קידוש הלבנה, כי זה מעניין של זמן, שנדבר על זה בעזרת השם היום. אז כתוב שפעם אחת התעננו העננים בשמיים ולא אפשר היה לקדש את הלבנה, והרים הבבא סאלי את ידו, ככה, תנועה מפורסמת, והזיז את העננים. עכשיו, כידוע, אנחנו לא משתמשים במעשה ניסים על מנת לעשות מצווה. אם אין את האפשרות לעשות מצווה, לא עושים. כשנשאל את השאלה הזאת, הבבא סאלי, מדוע עשית את הדבר הזה? מדוע שינית גדרי הטבע כדי לעשות את המצווה? סיפר להם הבבא סאלי שבזמנו במרוקו היה זמן שהסולטן גזר איסור על היהודים לצאת בחושך מהבית, ומי שהיה יוצא עד בשעות הלילה היה מסתכן בנפשו. והוא לא ויתר, היה אז בדיוק מועד קידוש הלבנה, והוא חיכה שהלבנה יצא, והיה עיצומו של לילה, והוא ראה שהשמיים מאפשרים את הברכה, מיד יצא לברך את הלבנה, ואסף איתו אנשים. אז אמרו לו, נו מה? אז אמר, מצווה שאדם מוסר את נפשו עליה, היא מסורה תחתיו, ולכן זה שהוא הזיז את העננים, זה בכלל לא נקרא נס, כי זה שלו. זה לא דבר בשבילו, זה לא שינוי מגדרי הטבע. ולכן זה לא נקרא שהוא עשה פה נס. טוב, פרשת השבוע, פרשת בו, פרשה מאוד מיוחדת. לכאורה, רש"י הראשון על התורה אומר שהתורה הייתה צריכה בכלל להתחיל מהפרשה הזאת את התורה. כן, שמופיע פה. טוב. אז כמובן תחילת הפרשה, כן, מעוררת מיד שאלה, ויאמר אדוני אל משה, בוא אל פרעה, כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו, ולמען שיתי אותותיי אלה בקרבו, ולמען תספר באוזני בנך ובנך את אשר התעללתי במצרים. שתי סיבות למה הקדוש ברוך הוא בעצם אומר למשה רבנו לבוא אל פרעה. אבל כמובן נשאלת השאלה, למה כתוב בוא אל פרעה ולא לך אל פרעה? לך ואשלחך אל פרעה. כן, שם כתוב מה שכתוב לפני כן, בוא ודבר. יש עניין של משהו, אבל פה בוא בלי משמעות מה לעשות, זה הפעם הראשונה שכתובה. בוא אל פרעה. בוא, כן, בעברית זה בוא אליי. אז כמה הקדוש ברוך הוא זה החידוש של משה רבנו. כן, קרא לך? שהקדוש ברוך הוא בעצם נמצא עם פרעה. הקדוש ברוך הוא נמצא עם פרעה. זה חידוש גדול מאוד. שהקדוש ברוך הוא כביכול נמצא בתוך הרע. בוא אל פרעה זה בוא אליי. המילה בוא, כן, נכון? היא בעצם א' שבא אחרי הבית. הבית, הסברנו, הוא קשור לבריאת העולם, למציאות של ריבוי. ההפרשות מהאחדות האלוקית, לכאורה. א' זה האחדות.
כן? לכן תמיד ביאה זה ממקום שכביכול בחוץ למקום יותר סגור, לפנימי. באים לבית, כן? נכון? נכון? מתכנסים. הביאה היא התכנסות, היא התאחדות, היא התכללות. בוא אל פרעה, כי אני זה שמכביד את ליבו. זאת אומרת, אני פועל בתוך פרעה. זה כמובן קשור לשאלת הבחירה, שכביכול נתלה עם פרעה, זה, כן, מחלוקות גדולים בראשונים, איך להבין את זה, אבל הכיוון הכללי, שגם למשה רבנו יש משהו לקבל מתוך המציאות שנקראת פרעה. מה זה פרעה בכלל? פרעה מתחיל באותיות, זה פרע כביכול. מה זה פרע? פרע זה פריעה. פריעה זה התרחבות, התפשטות. כל פי ורש זה עניין של התפשטות. פריצה, פריעה, פריקה, פריחה, פריון. פרוטקשן. ומה זה פער? זה עניין... פער. רגע, זה עניין... פער, נכון, פער זה עניין שיש לו הרבה כוח, הרבה גודל. הפרה היא גם מספקת חלב, כן? זה קשור לאלילות של מצרים, למה הפרות הם חלק מהאלילים של מצרים. ההשפעה, כן? הפרנסה, כל זה עניין של פי ורש. לעומת זאת, כשהרש והפי מתחלפות, ובמקום פי בהתחלה ורש, אחרי כן יש רש ואחרי זה פי, זה עניין של סיום, רפיון, כן? רף, יערוף, כן? עניין של חיתוך, הגבלה, שהרש והפי מתחלפות, רש לפני פי. זה עניין של הגבלה. פרעה, יש לו שתי בחינות. יש את בחינת פרעה, אבל יש בחינת עורף. כן? פרעה זה גם אותיות עורף. עורף זה עניין של אחורה. זה עניין של עצירה. זה עניין של כליאה. לעומת זאת, בפרעה גם יש בחינת הגדלות, כן? זה אמרנו, זה מצרים הסגורה. מצד שני, לפרעה אמרנו, יש כביכול כוחות גדולים מאוד. כן? יש לו חרטומים, כוחות הטבע, בניין, מלכות. ואת הנקודה הזאת מבקש הקדוש ברוך הוא ממשה רבנו ללכת לפרעה, לעניין שבפרעה יש גם גדלות. זאת אומרת, במקום הזה, שהאדם מכיר שיש לו יכולות. אומנם אצל פרעה זה בא לידי ביטוי שרק לאדם יש יכולות. מי השם אשר ישמע בקולו? כן? אז קודם כל, הנקודה הזאת שלאדם יש תפקיד מאוד חשוב בבריאה. האדם המאמין יכול להגיע למצב כזה שהוא מרגיש קטן בבריאה. כן? כביכול שאין לו מה שנקרא ענווה פסולה. כן? אדם הוא מרגיש שזה לא בכוחותיו, יש בורא עולם שהוא מנהל את העולם, ולא עצמו אין שום תפקיד. לא כן. יש מקום להתרחבות, יש מקום לגדילה, יש מקום להתפשטות. זה עניין של פרעה. קודם כל בוא אל פרעה. בוא לנקודה הזאת שנקראת פרעה. בוא אליה. כי גם משמה, כן, מי שמכיר את המושגים של להעלות הנקודות, להעלות הניצוצות הטובים שיש בתוך מצרים, ניצוצות הקודש נפלאים. אחד הניצוצות הגדולים זה עניין של פרעה, זה העניין של האמונה שהאדם בכוחותיו. האדם יכול להתקדם, האדם יכול להתפשט, האדם יכול להתגדל, כמובן מתוך אמונה בבורא העולם. כי אני הכבדתי את ליבו ואת לב עבדיו למען שיתי אותותיי אלה בקרבו. מה זה אלה? שם אלוהים מורכב מהמילה אלה והמילה מי. אלה, אל זה עניין של כוח, אל ידי, זה כוח קיים. אלה זה דבר הנראה, נכון?
מי זה דבר הנסתר. מי זה עניין של שאלה. מי? אלה זה תשובה. זה עניין של תשובה, נכון? אלה. כשאני שואל מי? אלה. מי איפה שואל יעקב? את יוסף. מי? נכון? כן? אם אנחנו מחברים את המי ואת האלה, זה עניין של שם הוויה. עניין של כוונה, שכששם אלוקים הוא שלם, אני מסביר פה קצת את העניין, מה שהתכוונתי, פרעה שואל, מי השם אשר אשמה כלו? מי אלוהים? מי השם אשר? מי הנקודה הזאת? הנקודה הזאת נסתרת ממני. המכות באו להגיד אלה, כן? זה תשובה לשאלת המי של פרעה, למען שיתי אותותיי אלה בקרבו, אלה, וזה מחבר אותנו לשם אלוהים. אלה זה התשובה לשאלה של פרעה מי. אלה זה האותות בפועל שנעשים. הנה, אתה רואה. תשובה נוספת, קודם כל זה התשובה בשביל פרעה. זה תשובה לפרעה, שפרעה ידע מי האלוהים. פרעה זה העולם. דבר נוסף, ולמען תספר באוזני בנך ובן בנך, זה גם לעם ישראל. כלומר, המכות מצרים הם לא רק בשביל פרעה כדי ללמד את פרעה שיש אלוהים שהוא מנהיג את המציאות, אלא גם למען עם ישראל. שגם עם ישראל יהיה בקיא בעניין הנהגת הקדוש ברוך הוא את המציאות. אז משה רבנו מזהיר את פרעה שאם הוא לא ישלח את עמי, את בני ישראל, הנני מביא מחר הרבה בגבולך וכיסה את עין הארץ. מה זה עין הארץ? שמש. השמש. השמש היא עין הארץ. במצרים השמש קשורה לאל הרע. השמש במצרים היא מאוד חזקה. מה היא גורמת? יובש. ליובש. להפך ממה שנותן היאור. היאור הוא נותן את החיים. הוא נותן את הפרנסה. כן? הזכרנו את זה פעם. מהיאור עולות הפרות. ההפתעה של פרעה, איך עולות מהיאור פרות רעות? זה השאלה, כי במציאות של גנוסטיקה, של אלילות, אז יש את האלוהים הטובים ואת האלוהים הרעים. השמש היא האל הרע במצרים, במיתולוגיה המצרית. הארבה בא ומכסה את השמש. מצד אחד, לכאורה מה? זה דבר טוב. הוא מסתיר את השמש במובן הזה, שהוא מטשטש כביכול את כוח הרע שמופיע בעולם בהשקפה האלילית. הארבה, כן, הוא נמצא, כן, הוא ירד על הקרקע, על הארץ. פרעה שואל שאלה באמת בשאלה שלו, מי אלה, כן? כוונה, מי הוויה, מה שאמרנו, מי השם אשר אשמע בקולו? הוא שואל שאלה עצומה. אתם בעצם, אתם אומרים שיש לכם אל, שהוא בורא את העולם והוא בחר בכם, כן? שאתם עמו, כן? שהוא שלח את עמי, בעצם שאתם העם הנבדל, אתם העם הנבחר. ממתי בעצם נבחרתם? מתי הקדוש ברוך הוא בעצם בחר בעם ישראל? בין הבתרים, ברית בין הבתרים. כן, אתה אומר בברית בין הבתרים. לכאורה בברית בין הבתרים הקדוש ברוך הוא הבטיח לאברהם, כן, שלזרעך אני אתן את הארץ הזאת. אבל לא עם. נכון? רגע, בסדר, הבטיח את הארץ. הגמרא... לפני בין הבתרים אותו הבטיח לו. בלך לך בבתרים. כן, בלך לך, נכון. נכון, יעשך לגוי גדול. אבל בברית הבתרים הוא הבטיח לו את הארץ. אני אומר, גם לפני הוא הבטיח לו את הארץ. אחרי היפרד לוט, הבטיח
5 פעמים הוא הבטיח. בסדר, נכון. יש כמה פעמים לפני כן שהבטח את הארץ, אבל ההבטחה שאנחנו ככה, שנעשתה עליה ברית, זה הבטחת בין הבתרים. שזה לא רק, זה הבטחה כביכול שיש לה יותר, מציאות של ברית היא מציאות של יותר חוזק. לכן אנחנו נוקטים מתוך, כביכול מייחסים את הבטחת הארץ לברית הבתרים, למרות שכמו שאתה אומר, היא כבר הובטחה לפני כן. הבחירה בעם ישראל היא קדמה לכך. הגמרא אומרת במסכת פסחים בדף נ"ד על אותם דברים שנבראו קודם שנברא העולם. זה קצת קשה להבין את זה מבחינה לוגית, כי אי אפשר לדבר על זמן לפני שנברא העולם, כי הזמן נברא עם הבריאה כידוע, הזמן הוא חומרי, הוכח גם במדע היום, כן? ניסוי המפורסם של שעון הצזיום, איינשטיין, שהזמן הוא חלק, הוא גם ממד חומרי במציאות. כן? דבר שלא היה בכלל ברור. אמנם לרמב"ם ולחכמי ישראל זה היה ברור, מי שמכיר את החוכמה היוונית, שלה זה בכלל לא היה ברור, אולי אחרי זה אנחנו נגע בזה, אני חושב שהזמן הוא מושג אבסולוטי, שגם כביכול הבורא הוא נמצא תחתיו. אבל הנקודה הזאת היא, שיש מציאות, ולכן פה הכוונה זה, לפני שמה שהכוונה קדמה, זה הכוונה במובן הזה, שאותם דברים שקדמו 6 או 7, יש כמה, בשני מקומות, בגמרא שם מופיע 6 דברים, במדרש מופיע 7 דברים שנבראו לפני שנברא העולם. מי שמכיר הנושא של תשובה למשל, תשובה, למה תשובה נבראה לפני בריאת העולם? הכוונה היא קודמת לעולם, כי בתשובה אתה יכול לשחק בזמן. דבר תמוה מאוד, איך אדם יכול לתקן דברים מהעבר. אתה יכול לתקן לאבא, אבל להגיד שזדונות יהפכו להיות זכויות, זה רק צריך לשחק בזמן ולהפוך את מעשה העבירה רטרואקטיבית למעשה של מצווה. זה אומר שהתשובה היא לא תחת הזמן. לכן התשובה היא בעצם היא קדמה לזמן. קדמה זה במשמעות של מעבר, קדימה. לא במשמעות של זמן, כי אין זמן לפני הבריאה. אז עם ישראל, כן, הפסוק עם זו יצרתי לי תייצא לספרו, נכון שהיצירה בפועל היא במצרים, אבל מחשבתו של עם ישראל היא קדמה לבריאה. זה מחשבה שהיא קודמת בכלל לבריאה. למה? כי מחשבה קודמת למעשה? כן, כתוב שהקדוש ברוך הוא, קודם כל הייתה מחשבה לפני הבריאה, והבריאה זה כן, השתלשלות העולמות. בעניין הזה, כן, ניכנס קצת, נקשר קצת את זה להמשך הפרשה, כן, למצוות קידוש החודש, שהיא המצווה הראשונה לעם ישראל בתורה, והתורה הייתה ראויה להתחיל משם, כמו שרש"י אומר על הפסוק, בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. אומר רש"י בראשית, בעבור ראשית. הבית היא משמשת הרבה פעמים בעבור, כמו עבודך ברחל, בתך הקטנה. יעקב אבינו לא התכוון, כן, שהוא ייקח את רחל ויסנג'ר אותה. כן, רחל היא הבת הסוררת אולי, ויעקב אבינו הצליח לקחת אותה ולשעבד אותה כראוי. זה ודאי לא הכוונה. אלא הכוונה עבודך בעבור רחל בתך הקטנה. בעבור ראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. מי אותה ראשית שבעבורה ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ? אגב, רש"י שם גם עושה חשבון גם לשוני, שאי אפשר להסביר שהמילה בראשית זה בהתחלה. כי בראשית, במשמעות שלה שהיא בהתחלה בתנ"ך, היא תמיד מובאת כמילת סמיכות. בראשית ממלכת יהויקים. כן, רש"י אומר שאם פירוש המילה בראשית היה בהתחלה, אז היה צריך להגיד בראשית הבריאה ברא אלוהים. לא לתת שם פועל אחרי המילה בראשית. לכן זה ההוכחות של רש"י שבראשית זה בעבור ראשית. בעבור ראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. מי ראשית? עם ישראל.
כן? קודש ישראל להשם, ראשית תבואתו. זאת אומרת שהעולם נברא בשביל ישראל. כן? בשביל הרעיון, האידאה הזאת שנקראת ישראל, בעבורה נברא העולם. זאת אומרת שמחשבת ישראל, או הבחירה בישראל של הבורא, היא קדמה לעולם, והיא לכאורה לא תלויה במציאות הגשמית, במעשים או במה שנעשה פה בעולם. אם כן שואל פרעה, מי זה האלוהים הזה שבחר בכם מראש והעדיף אתכם עליי, על פניי? למה? אם זה מצד מעשים או משהו, אני אולי מבין. אבל אתם אומרים בעצם שאלוהים הזה הוא בחר בכם מה? עוד לפני, כלומר העולם נברא בעבורכם? זה מנין. אז קודם כל, להראות שבאמת שהעם הזה הוא נבדל, אז המכות, הנה זה המכות הגשמיות. בגשמיות כיסה את עין הארץ. העובדה קודם כל שהקדוש ברוך הוא החליט שיש דבר כזה שיש נבדלות, הנה אתה רואה את זה. כל הארציות, כל הגשמיות היא פה עניין של הבדלה. הבדלה, כל המכות הם באו להבדיל, כן, בין ישראל למצרים. זה היה הצד הזה. למען תספר באוזנך ובנעמך את ההבדל, כן, את הבחירה בישראל. מהמכה הזאת, כן, אנחנו נעבור אחרי זה גם למכת חושך. זה קצת רגרסיה לבריאה. כי הבריאה איך התחילה בראשית, בעבור ראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, נכון? והארץ הייתה תוהו ובוהו וחושך על פני תהום, ורוח אלוהים מרחפת על פני הארץ, על פני המים, ויאמר אלוהים יהי אור ויהי אור. אז עכשיו אמרנו שהאור זה המציאות השלישית. קודם כל יש, כן, בראשית, יש חושך, יש אור. נכון? זה הסדר. נכון? הרבה הוא כנגד האור, הוא מחשיך את האור, הוא מחשיך את השמש. הולכים אחורה, נכון? האור הזה מאיפה הוא יצא? הוא יצא קודם כל מתוך חושך, נכון? בבריאה, קודם היה חושך ואחרי זה אור. יתרון האור מהחושך. מכה הבאה מה תהיה? מכת החושך. גם במכת החושך יוכר ההבדל בין ישראל למצרים. ממכת החושך אנחנו נעבור לאיזה מכה? למכת בכורות. בכוריות זה ראשוניות. ראשית אונו. בני בכורי ישראל. עם ישראל הוא בכורו של הקדוש ברוך הוא. הוא ולא אחר. בראשית, הבכור הוא נקרא ראשית. ראשית אונו. בעבור אותו בכור של ישראל, כן? שכל ישראל נקראים בכורים, ביחס למציאות, ביחס לכל בני העולם, זה יתבטא במכת בכורות. להראות את ההבדל, שעם ישראל כבר מראשיתו, לא מחמת איזה סיבות שקרו, התגלגלו בהמשך השנים, והסיבות שקורות בישראל כמו שהיו טענות על עם ישראל, כן, הקדוש ברוך הוא אולי החליפם באומה אחרת. הבחירה בעם ישראל היא לא באה כתוצאה ממעשים טובים שעם ישראל עשה. כן, זאת נקראת בחירה, כן, ידיד קידש מבטן. כוונה עוד לפני ההתגלות, הבחירה בעם ישראל. הבחירה בעם ישראל
היא קודמת לבריאה. והבריאה היא רק באה על מנת לגלות את הבחירה הזאת. כל הבחירה, כל המציאות בעולם היא לבטא את זה שעם ישראל הוא העם הנבחר. בעבור ראשית בראתי את כל מה שיש פה. בעבור ישראל, בעבור כל אחד ואחד שיושב פה. בעבור כל העם הקדוש הזה שזכינו. למה? כי ככה. אשרי העם שככה לו. כן. שככה אותיות משה. אשרינו שזכינו למשה רבנו שהוריד לנו את התורה. איך אותיות משה? שככה. גימטריה משה. בסוף ה', בסוף ה'. כשהקדוש ברוך הוא בוחר לתת מצווה ראשונה לעם ישראל, איזה מצווה ניתנת? קידוש החודש. ומפה ראויה התורה הייתה להתחיל, לעם ישראל כעם. החודש הזה לכם, ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. כמובן שיש שאלה פשט בפסוק. אם אני מקריא פסוק, אז תמיד יש קושי בפסוק. החודש הזה לכם ראש חודשים, ראשון הוא לכם לחודשי השנה. ראש זה מדרגה אחרת. הראש הוא לא במניין של שאר האיברים. הוא נבדל. גם מבחינה פיזיולוגית, אין שום דמיון בין המערכת הפיזיולוגית של הראש לשאר המערכות בגוף. ראשון זה עניין מנייני. הוא הראשון, והוא השני, והוא השלישי. זה אותו דבר, רק מה? הוא הראשון. הוא לא נבדל, הוא לא משהו אחר, הוא בסך הכל הראשון. אז רגע, החודש הזה הוא ראש החודשים, או ראשון לחודשים? אנחנו נענה על השאלה הזאת. ולמה זו המצווה הראשונה שהקדוש ברוך הוא בוחר לתת לעם ישראל? זה לכאורה רש"י לא עונה על השאלה הזאת, נכון? רש"י אומר, התורה הייתה צריכה להתחיל מהמצווה הזאת. אבל למה התורה מתחילה מהמצווה הזאת? למה לא מצוות אחרות? כי זה הראשון לעם ישראל. זה הראשונה לעם ישראל. בסדר, אבל למה המצווה? למה דווקא המצווה הזאת? למה לא מצוות אחרות? למה הוא לא נתן את השבת קודם? הוא נתן לנו לשלוט על החיים. בכלל לא ידעו מה זה שבת. המצווה הזאת, שאתם מקדשים את הזמנים, עניין של קידוש, כשאני מקדש משהו, מה בעצם? מה אני עושה לו? מה זה לקדש משהו? להבדיל אותו. נכון, להבדיל אותו. קידוש והבדלה זה אותו בחינה. זה גם לשנות את מה שהיה לפני בראשית, אמרנו שלא היה זמן. זה... עניין של הבדלה, זה מחייב אותי להיות מחוץ לדבר. אני לא יכול להבדיל דבר אם אני בתוכו. אני חייב להפריש אותו. כשאדם מקדש אישה, צריך שיהיה איש, כן? היום צריך להגיד את זה, צריך שהוא יהיה איש, והוא מוציא את האישה ממעגל הנשים, שככל מותרות כן, כל הנשים הפנויות, ומפריש אותה ואוסר אותה על האחרים, כן? הוא מבדיל אותה, ועכשיו היא נאסרת על כל העולם ומותרת רק לו. זאת אומרת שאם אתה מקדש את הזמן, אתה צריך להיות מה? מחוץ למערכת של זמן. אתה לא יכול לקדש את הזמן אם אתה בתוכו, אם אתה תחתיו. הפילוסופים הקדמונים, אריסטו, אחד הסיבות הסיבה המרכזית שהוא טען לקדמוניות העולם, שלא יכול להיות שהעולם נברא
כי אם הבורא ברא את העולם בנקודת זמן מסוימת, אז כביכול היה בו שינוי. אם הבורא החליט שבנקודת זמן מסוימת יום אחד הוא קם בבוקר ואמר וואי, אני בורא עולם, זאת אומרת שהוא היה משהו, כל רצון הוא ביטוי למה? לחיסרון. רגע, אז יום לפני כן מה? לא היה לו את העולם? אז בריאת העולם, מה היא גרמה לבורא להשתלם? לא יכול להיות דבר כזה, הרי הלוגוס, הדיבור, המאמר, הוא שלם. והבריאה היא ביטוי למה? של חיסרון, שהיה חיסרון. אז לכן חייב להגיד שהעולם קדמון. כי אם העולם נברא, אז יש, אתה מגרע בבורא, אבל כל זה כמובן מתוך נקודת הנחה, שגם הבורא הוא תחת הזמן. זה הטעות. ברגע שאני תופס את הזמן כמופסק אבסולוטי כל כך, שגם הבורא שהוא לא חומרי, אז אני נכנס לקושי. אבל אם הזמן בעצמו הוא נברא, והיא ערב והיא בוקר יום אחד, אז כל השאלה של אריסטו נופלת. כי לא שייך להגיד, מה היה הבורא לפני שברא את העולם? למה בנקודת זמן מסוימת הוא החליט, ויום לפני כן לא? אין מושג כזה. כל מושג הזמן הוא שייך למציאות. ועם ישראל, אם הוא, הזכרנו את הגמרא בפסחים, ד' שעם ישראל קדם לבריאה, זאת אומרת שהוא מעבר לגבולות של זמן. הוא טרם הבריאה. הנקודה הזאת היא שעם ישראל הוא טרם הבריאה, הוא לא שייך לגבולות של הזמן ושל המקום. עיקר הבריאה זה המקום והזמן. מי שפעם ירצה קצת, יש תורה של רבי נחמן, בדיוק התורה הזאת, תורה ס"ד, בו אל פרעה, תורה חשובה מאוד מאוד מאוד, העניין של כל היסוד של הבריאה, צמצום החלל הפנוי, כל המקומות האלה. מה, לא ניכנס לזה עכשיו, אבל כדאי מאוד מאוד ללמוד אותה ולהעמיק בעניינים האלה של מחשבת הבריאה ומחשבת ישראל. והנקודה הזאת של הזמן היא בעצם מורה שעם ישראל קדם למציאות, במשמעות של חשיבות, מעבר למציאות. אמרנו שוב פעם, לא להתבלבל, קדם לא במשמעות של זמן, כי אין זמן לפני הבריאה, אלא קדם הכוונה שעם ישראל הוא מעבר. עם ישראל נקרא עבריים, כי בעצם הם מעבר לגבולות העולם. הם מעבר למגבלויות המקום והזמן. עם הנצח. חלק השם עמו. וכדי להחדיר לכל אחד מאיתנו שלא יתבלבל, כי לפעמים המציאות היא מבלבלת, לפעמים אדם נכנס לתוך המציאות, והוא חושב שזה המציאות שלו, הוא רואה את הגבולות של המקום והזמן, והוא מתבלבל. והוא חושב שהם תחתיו, שהוא תחתיהם ולא הם תחתיו. וזה קודם כל הדבר הראשון שכל איש מישראל צריך לדעת. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ. בעבור ישראל בראתי את המקום ואת הזמן. בעבורכם כי אתם קודמים לזה. באיזה מצווה זה מתקיים? אם ככה, מה אומר לנו רש"י? ראויה התורה להתחיל בבראשית. רש"י אומר לנו, זה בראשית. בעבור ראשית בראתי את השמיים ואת הארץ, זה קידוש החודש. זה מבטא את בראשית. ולכן התורה מתחילה משם. כי להבין מה זה בראשית, כדי שתבין מה זה בעבורך בראתי, אל תתבלבל. זה בשבילך, לא אתה בשביל זה. כל המציאות הזאת זה לגלות אותך. אתה קיים הרבה מעבר לזה. אל תתבלבל. אני אכניס אותך למציאות, זה מציאות של העלם. כי זה מבלבל קצת, העולם הוא קצת מעלים. אבל תזכור, בראשית, קודם כל,
בעבורך, אתה נקרא ראשית, קודש ישראל להשם ראשית תבואתו, בראתי את כל המציאות. זה בשבילך ולא להפך. זה בעבורך. וזה מצוות קידוש החודש. מכת בכורות, מתי היא קורית? מה הזמן של מכת בכורות? חצות. 15 בניסן. חצות. משה רבנו, הגמרא בברכות אומרת כחצות. אבל באמת בחצות היה, בחצי הלילה. כמה זמן זה חצי הלילה? תלוי. תקמתו את זה. מיקרו? מיקרו שנייה. 5 שעות. 5 שעות. תלוי. חצות היא נקודה, אין דבר כזה. אין גם מיקרו. כי השלם הוא חצי אחד זה החצי הראשון של הלילה, חצי שני זה החצי השני של הלילה. נקודת חצות היא נקודת מעבר בין החצי הראשון לחצי השני, והיא כלום. אין זמן כזה. אין המציאות. אין מציאות של זמן בחצות. אז רגע. אחרת זה לא חצות. אם בזמן חצות, כביכול זמן, שהוא לא אין זמן כזה, מה קרה בזמן הזה? רגע, אם קורה משהו חייב שמה? שיעבור זמן. הרי לא יכול להיות, נכון? לא יכול להיות שתי התרחשויות שונות באותו רגע, נכון? ולא ניכנס לעולם המדע, חתול של שרדינגר, או מי שירצה קצת להיכנס לזה, לכל תורת היחסות. אני מאוד אשמח שמי שירצה קצת להעמיק בזה, אז מוזמן. הנקודה הזאת היא שלכאורה בזמן חייב שתהיה התרחשות. אנחנו הרי מודדים את הזמן בעניינים של התרחשויות, אם זה תנועות לא משנה איך תנועה של השמש, תנועה של כן, של החול, בשעוני חול, אנחנו מודדים, כן, התרחשות, תנועה. כל הבכורות של מצרים מתו ולא עבר זמן. איך זה יכול להיות? לא עבר זמן? לא עבר זמן. כתוב בחצות. זה ניתח. העניין שבגלל המכה הזאת פרעה לא שחרר את עם ישראל בכל המכות. מה השתנה במכה הזאת? לא בטוח שבמכה הזאת מתו בפועל יותר ממה שמתו במכות אחרות. הוא לא מת אבל. בבנך, הקדוש ברוך הוא אמר לו את בנו, לא אותו. קרה שם משהו בנקודה הזאת שזה הביא את כל העולם, גם אותו. בדיוק. מה שקרה שם... יש פה משהו בלתי נתפס, אותו אי אפשר לתפוס. כל הזמן פרעה ניסה להכיל את עם ישראל. הוא לא משחרר את עם ישראל, כי יש בחינה שהוא, כביכול פרעה זה העולם שיכול להכיל גם דבר כזה. כל המכות, כמה שאמרנו שתהיה אותותי אלה, איך שהסברנו את זה בפעם הקודמת, איך שכל המכות מתארות הדרגה במציאות, מהמציאות הנמוכה, לאט לאט עולים במכות, מי שלא היה שקידה מאוד שישלים. כן, סדר המכות, יש סדר לעולם, יש סדר למכות, יש סדר לבריאה, יש סידור שאנחנו, יש סדר למציאות, יש סדר. יש בורא אז יש סדר. אז למה משה אמר כחצות הלילה? כן, כי יש שם הגמרא שם דנה בזה, כדי שלא יטעו, כן, שלא יגידו שהם לא בקיאים בדבר, ויגידו שהוא טעה, שיכוונו לשעה שהיא לא שעה. זה יותר טוב, פה זה רב החצות. היא החינמי, באמת בחצי הלילה, בסוף מה שקרה, קרה משהו שזה המצרים ודאי ידעו. לא עבר זמן וקרה משהו. אנחנו קשה לנו לתפוס בכלל את המושג הזה. אין דבר כזה במציאות שלא יעבור זמן ויקרה משהו. אם ככה, קומו צאו מתוך העמים. את זה כבר אין לנו יכולת להחזיק. פה דיברנו על זה, זה לדת עם ישראל. קומו צאו, זה המקום שאמא מצרים, אמא שלנו מצרים, גוי מקרב גוי, פולט, מגיע הזמן שהילד צריך להיוולד, והאמא, שרירי הרחם של האמא, פולטים אותו החוצה. יש פה הוויה, יש פה מציאות, מתברר שיש פה הוויה. יש פה התהוות של משהו שלא הכרנו.
שם אלוהים, הנה זה ביטוי שלו, זה הוויה. זה דבר, זה לא תפסנו, את זה העולם, זה ודאי פה יש נקודה שזה נקרא נקודה, שפה יש הודעה של פרעה, את זה אנחנו לא מכילים. זה מעבר לנו, זה שייך לכם, לעבריים. איך פרעה ידע את זה? איך הוא ידע? חכמים גדולים. בחוכמה שלהם הם הכירו את הנקודה שהתרחש משהו בלי שעבר זמן. זה פלא עצום. ולכן זה לא שייך כביכול לכוח הממציאות. אנחנו מקבלים, כן, בתחילת החודש הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבנו לומר לעם ישראל בעשור לחודש לקחת, נכון, אי סל לבית אבות, סל לבית, לקשור אותו בקרעי המיטה, נכון? השה הוא, מה הוא היה בשביל מצרים? למה? למה? מה זה השה? השה הוא האלוהים של מצרים? מה השה? מה השה? השה, נראה לך שהמצרים הכל חכמים, אז חשבו שהתלה הקטן הזה הוא האלוהים? מה יש בתלה? מה מאפיין את התלה? מי שמגדל קצת, מה מאפיין את התלה? מאוד מאוד חזק מאוד. מה מאפיין את התלה, את הגדי גם של העז, זה לא משנה. מה קורה? מה קורה לו גדילה. גדילה. הגדילה היא נראית לעין. הגדילה של התלה, גם של העגלים. נכון, כן. אגב, תדעו, השה זה ביטוי, זה לאו דווקא. במצרים כל דבר שהגדילה, שהפרייה נמצאת בו, שכוח הפרייה, כוח הפי והרש, כן, שפורץ אותו, מגדל אותו, פורע אותו, מפשט אותו, זה האל. מי זה האל במצרים? זה פרעה, זה הכוונה, האל נמצא בו. מתי מותר לך לקחת את השה הזה ולאכול אותו? שהאלוהים כבר, זהו, כבר גמר את הגדילה שלו. בבקשה, קח. כל עוד הדבר הזה גדל, האל קיים בו. זה הכוונה האלוהים של מצרים. מדובר שהאלוהים זה האל המפרה, האל המפרנס, האל הפורע, האל המגדל. גם בתבואה יש לנו. בוודאי, נכון. במצרים אסור היה לאכול פירות בוסר. למה? כי הפרי הבוסר עדיין יש לו גדילה. מתי מותר לך לקחת אותו? אחרי שהאל עזב אותו, מפסיק לגדל אותו, קח אותו, יש לך רשות להשתמש בו. אז זה ביטוי לאלוהות במצרים, זה האל הנילוס, מצד שהוא יש לו כוח, שהוא נותן חיים, נותן פרנסה. אז הוא אל. הכוח הזה, פרעה, שאחראי בסופו של דבר לתת. מה הרי פרעה? אם העם, מאיפה יהיה להם לחם? אומר פרעה, באו אליי. מה הקשר אליי? למה שיבואו אליי? אז מה כל מלך חיים יש בלגן? זה בעיה גם שלכם, לא שלי. לא, זה בעיה שלך, כי אתה הכוח המפרנס, אתה הכוח המשפיע, אז כשלא יהיה מה לאכול יבואו אליי, ואני מחויב לתת להם את זה. הרי דיברנו על זה, פרעה הוא האלוהים הטוב בגנוסטיקה, הוא זה שנותן, הוא זה שמשפיע, הוא זה שמפרה. אז אם ככה, צריך לקשור אותו. איפה אנחנו קושרים את השה הזה? מה מבטא את המיטה? דיברנו על זה שהעבדים, במצרים יש כמה דרגות. העבדים נגיד זה הדרגה הכי נמוכה. מה יש מתחת לעבד? את המיטה שלו. לוקחים את האלוהים של מצרים ושמים אותו תחת המיטה וישנים שם, וישנים טוב. לא לילה אחד, לא 2, 4 לילות, שהכוח הזה שהחדרנו בכם, יש פה את האלוהים של מצרים, נמצא פה בשה. איך השה הזה גדל? מי מגדל אותו? הכוח הזה, האל של מצרים נמצא פה? אדוני, הוא תחתיך. אתה מעליו. אתה, עם ישראל, תשריש את זה בתוכך. צריכים להבין, עם ישראל כשהיה משועבד במצרים, הוא קנה את הדבר הזה. לא, מה שנקרא, לא לקחת משהו באיבו.
לא לגדוע אותו באיבו את הדבר, כי זה איסור. למה עבד הוא לא אלוהים? למה עבד הוא לא אלוהים? הוא גם מפריע. כל מה שהוא חי, הוא עובד. הדבר הזה, העבד הוא, הרודן מוציא ממנו את העבודה. הכוח הזה שכביכול מחמת עצמו, אתה רואה שהדבר הזה מחמת, כמו שהוא מבטא גדילה, מבטא צמיחה. אני לא בטוח שהעבד הוא כל הזמן הולך ודועך, ככל שמשעבדים אותו יותר, כוחו הולך ונחלש. עכשיו, אז צריך לקחת את השה הזה, כן? ומתי אנחנו שוחטים אותו? כן? צריך לשחוט אותו ולקחת, נכון? ולקחת אותו כל קהל עדת ישראל. קהל עדת ישראל, צריך באמת שלוש הדברים האלה, לקחת אותו למשמרת, לשחוט אותו, כן? בין הערביים, זה הגבול שבין האור ללילה, נכון? בין הערביים. לקחת מן הדם ולתת על שתי המזוזות ועל המשקוף. קודם כל, זה חשוב מאוד. אבותינו ירדו למצרים בגלל צורך. כמובן שיש את הגזירה, אבל בפועל מה גלגל את אבותינו למצרים? יפה. הגדי העזים, הכותונת שטבלו בדם. נכון? הרי אנחנו עושים, יש לנו 4 קושיות, נכון? אחת הקושיות היא מדוע בלילה הזה אנו מדבילין 2 פעמים. לכאורה שאר הקושיות הן קשורות לחג, לדברים שבחג, נכון? להסבה, לאכילת המצה, למרור, לשתיית 4 כוסות. מה זה מדבילין? באו חז"ל אמרו, תדבילו פעמיים כדי שהילד ישאל. למה תדבילו פעמיים? יכולים לבחור מלא דברים כדי שהילד ישאל, למה לא? בואו נשים את הכיסאות על הראש, והילד ישאל, אבא, למה הכיסאות על הראש? ניתנו, יש מלא שאלות שאפשר לעורר את הילד לשאלות. למה חז"ל קבעו, תדביל פעמיים כדי שהילד ישאל? בשביל שהילד ישאל, יסתקרן, יש הרבה דברים יותר נגרום לו להסתקרן. בסדר? שכל אחד יקשור גזר על האף, זה יהיה מסקרן יותר. הילד, אבא, מה זה? יש 2 טבילות בדם שקשורות למצרים. יש את הטבילת הכותונת בדם, שבעקבותיה ירדנו למצרים, ויש את הטבילה של אגודת אזוב בדם, שממנה עלינו ממצרים. זה עניין של 2 טבילות, נכון? אז עכשיו, קודם כל הקדוש ברוך הוא מצווה את משה רבנו, ולקחו מן הדם ונתנו על 2 הבתים. באמת, על 2 המזוזות ועל המשקוף, צריך באמת להבין מה זה 2 מזוזות ומה זה משקוף. ואכלו את הבשר בלילה הזה, אצלי יש מוצאות על מאורים יאכלו. אנחנו נראה שכשמשה רבנו מצווה את עם ישראל, הוא לא בדיוק מצווה ככה, הוא מוסיף משהו. מה הוא מוסיף? ולקחו מן הדם. הקדוש ברוך הוא לא אומר איך ייקחו מן הדם. משה רבנו מצווה אותם מה לעשות? לקחת אגודת אזוב ואותה לטבול בדם. אזוב, מה מבטא האזוב? הכי נמוך. נמוך. עכשיו, מי נתן לשה הזה כביכול את כוח הגדילה? איפה כוח הגדילה נמצא? בנפש. איפה הנפש, איפה נמצאת? הדם הוא הנפש. אותו דם כביכול, שאותו דם במצרים, זה הדם שכביכול האל נמצא בו, האל מגדל אותו, כן, באמצעות, כן? אותו כוח שקיים בדם. צריך לקחת הנמוך, הקטן, עם ישראל, אגודת האזוב, כמובן כשהם מאוגדים, שזה עם, פירוש המילה זעים אחד עם השני, כן? אז העם הזה, כשהוא לא הוא, כן, טובלים ושמים על המזוזות ועל המשקוף, נכון? כן?
מתחילים מהמזוזות ועולים למעלה למשקוף, נכון? המשקוף זה החלק העליון, המזוזות זה הצדדים. הקדוש ברוך הוא אומר בפסוק ז' אני קורא לך ולקחו מן אדם ונתנו על שתי המזוזות ועל המשקוף. זאת אומרת ההסתכלות היא תתרוממו. כל אחד שיכנס לבית שלו הישראלי בפתח הבית תתרוממו בכניסה, תתרוממו, תתחילו מלמטה. עם ישראל אמנם הם אגודת אזוב, אבל הכוח הזה של אגודת אזוב הוא מגיע עד הרקיע. את הקורבן צריך לאכול אותו צלי אש, כן, הקורבן קודם כל צריך להיות בן שנתו, אפילו עוד בשנה הראשונה של הגדילה שלו, שזה עיקר גדילתו. כמובן שגם אחרי זה הוא קצת גדל, אבל עיקר הגדילה, עיקר האלוקות היא בשנה הראשונה. אינו דומה גדילה בשנה הראשונה לגדילה בשנה השנייה והשלישית. אחרי זה כבר נעצר, אנחנו רואים את זה בתינוק גם. הגדילה צריך לקחת אותו בן שנתו, כלומר בשיא גדילתו. ואין כידוע, צריך לאכול אותו צלוי דווקא. כן? הצלי, כן, מה הצלי עושה דרך אגב לבשר? מה הוא עושה לו? מצמק אותו, מצמצם אותו. כן? כמובן שאסור לשבור בו גם העצם. כן, אסור לשבור את העצמות. צריך גם בצורה שלמה, ראשו, כן, על קרבו ועל קרעיו. כן, צריך לצלות אותו. כן? ושחטו אותו, צריך להתמנות עליו, אי סלע. כן? זאת אומרת, כל המצווה היא מורה על עניין של התאגדות. התאגדות. המצווה עצמה זה עניין של התכנסות. מה? התכנסות, התאגדות. כל אכילת קורבן פסח זה עניין, כן, לכן באמת, זה דבר, כן, שצריך להימנות עליו. שחטו אותו, למדתם מסכת פסחים, את גופי ההלכות אתם סתם מכירים, כל עניין של המינוי, כן? כל העניין שלה, שזה מצד אחד זה כביכול קורבן יחיד, אבל יש בו, כן, שותפות, התמנות, כן, התאגדות. ואותו צריך לאכול על מצות ומרורים. המרור והמצה הם מהפכים, נכון? המרור, איפה נזכרנו במרור? בפרשת בראשית, וימררו את חייהם. המרור מורה על מה? על השעבוד. מרור זה על שום מה? על שום שמררו. המצה מה הוא? הלחמניה. זה לחם הגאולה. זה מורה על מה מורה המצה? על החירות. המצה מבטא את החירות. המרור את השעבוד. ואת קורבן הפסח צריך לאכול על מצות ומרורים. רגע, אני לא מבין. עם ישראל אכל את קורבן הפסח על מצות, למה? כי לא הספיק הבצק להחמיץ? במשך שבועיים הם יכלו להתכונן לזה. הרי בראש חודש הקדוש ברוך הוא אומר למשה רבנו, תגיד להם מה יעשו ביום 14 לחודש. בליל 15. יכלו להכין את העוגות הכי שרצו. הקדוש ברוך הוא ציווה אותו מראש. שימו את הדעת, מוריי ורבותיי. הקדוש ברוך הוא ציווה בראש חודש לאכול את קורבן הפסח על מה? על מצות ומרורים. אז מה זה בהגדה על שום שלא הספיק בצקם של אבותינו להחמיץ? מה זה לא הספיק?
וגם אם היו רוצים אסור היה להם להחמיץ את הבצק, הרי הצטוו לאכול אותו על מצות ומרורים. מובנת השאלה? אז קודם כל, מה מבטא קודם כל המצה? למה המצה מורה מבטאת חירות? למה המצה זה העניין של חירות? לכאורה זה הפוך, זה לחם עוני. זה בלי תוספות. דיברנו על זה שהאדם הלא משועבד, החירות, כן, הלחם עם כל התוספות, עם כל השמרים, עם כל המגדנות, יש עליו הרבה תוספות. כן? החירות האמיתית היא מתבטא ביכולת, בכלילות, בתנועה. היכולת שעם ישראל, דיברנו על זה שפרעה רצה לכלוא את עם ישראל במצרים, הוא קודם כל הוציא אותם ממדרגת רועי צאן למדרגת קודם כל מתיישבים. כן? כבר אין לכם את הכלילות. לחם עוני, החירות היא מתבטאת בכלילות. כן? מי שירצה להסתכל במערל, יש שם דברים נפלאים. אז המצה שכל כולה מורית על חירות, על כלילות, על פשטות, על הנקודה העצמית שהיא לא משועבדים עליה, היא לא כבולה בכל מיני לתוספות. התוספות הרבה פעמים הן מכבידות. כן? סיפר לי פעם מישהו שהוא ניצל מהשואה, כן? בזכות זה שלשוור שלו לא היה מה לתת לו. כל החברים שלו שקיבלו סידור מלא או מחזור מלא, מה שנקרא, אז הם נשארו שם, כי היה להם קשה לברוח, לצאת. והוא, ברוך השם, שהשוור לא נתן לו כלום, אז היה לו קל לצאת. זאת אומרת, לפעמים כל התוספות האלה הן מגבילות ומשעבדות. המצה, כדי להכין אותה, אנחנו צריכים מה לשלוט? על מה לשלוט? על הזמן. מי שולט? אתה או הזמן? בנוהג שבעולם, הזמן הוא השולט. בליל יציאת מצרים, אתה שולט על הזמן. אתה מכין מצה כי אתה מראה לזמן, אני פה בעל הבית, לא אתה. אני עם של נצח. בעבורי אתה נבראת. אז העניין הזה של אכילת מצה והכנת המצה שניתנת בראש חודש לעם ישראל, שמקדשים את הזמן, ומורים שמקדשים את הזמן ביכולת שלהם להכין מצות ולהתאחד ולאכול את אלוהי מצרים, כביכול את הכוח הזה להראות, כן? כמו שהנביא מתאר את זה, איך עם ישראל כביכול אכל את חלב הגויים, מי שמכיר את הפסוקים בנביא. כן, נכון. אפשר להסתכל על זה, זה בדיוק העניין. פה עם ישראל אוכל את מצרים מתוך חירות, מתוך נקודת, ואף על פי שעם ישראל כביכול היה משועבד, כן, עם ישראל זוכר את זה. אבל תזכור שהשעבוד, שהמרירות, כן, בסופו של דבר, מתוך המציאות הזאת, כן, בתוך המציאות ומתוך המציאות הזאת נולדה חירות גדולה. כן? עם ישראל נגאל ממצרים. אז התחלנו את הפרשה שגאולת מצרים היא גם בשביל פרעה, כן? שתהיה אותותי אלה בקרבו, שפרעה ידע שהשם הוא אלוהים. אז השם נגיע לזה בפרשה הבאה. מי כמוך באלים השם, מי כמוך אני לא מבקש. שיא השיאים, צריך להגיע לזה בקריאת ים סוף. וכמובן, למען תספר לבנך את העניין הזה.
סיפור, כן, ספר היצירה מתחיל, דבר גדול מאוד, לא נספיק, ב3 ספרים, כן, הקדוש ברוך הוא ברא את עולמו, בספר, ספר וסיפור. איך? ספר, ספר וסיפור. מי שירצה להסתכל, תחילת ספר יצירה. ספר זה ספרות, אותיות. ספר, ספר התורה. סיפור, סיפור יציאת מצרים. כן? צריך להבין מה זה העניין של סיפור. סיפור זה דבר שלם שבטלים אליו, כמו סיפור שמספרים לילד. כן? ונכנס לתוך הסיפור. אז יציאת מצרים, שחובה להזכיר אותה פעמיים ביום, את הדבר הזה, את הנקודה הזאת, לשים אותה טוב טוב על הלב. בראשית ברא אלוהים את השמיים ואת הארץ, בעבור ישראל שנקראו ראשית. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.